הלו! אז ככה בפרק של היום אנחנו נלמד איך בעצם לצלם ולוג שלם דרך הפלאפון שלכם ולהעלות אותו לרשת אחרי זה. אפשר לעשות את הכל דרך הפלאפון, זה לא בעיה, זה לא מסובך בכלל. למרות שאם אתם עושים ולוג שלם שהוא 10 דקות ואתם גם רוצים לערוך אותו, מומלץ להעביר את כל הצילומים למחשב ואז להתחיל לערוך ולעבוד ולהעלות אותו אחרי זה. יש הרבה אנשים שמעדיפים לצלם את זה בצורה הזאת, בצורה האנכית, אבל אני לא מסכים עם אף אחד, כי אני חושב שאם אתה נכנס ליוטיוב ואם אתה משתמש ביוטיוב, אתה מעדיף לראות מסך מלא ולא כמו בסטורי שיש באינסטגרם. אז ממש מומלץ להיכנס למצלמה הכי פשוט בעולם ולשים את הטלפון ככה ולהתחיל לצלם. כמובן שרגע לפני שאתם מתחילים לצלם, זה חשוב מאוד, אל תלחצו על וידאו ולהתחיל לצלם, אל תלחצו על הנקודה האדומה לפני שהפכתם את המסך. קודם תהפכו את המסך ואז תלחצו על הנקודה האדומה, ואז בעצם אתם כבר נמצאים בתוך הוולוג שלכם ויכולים להעביר את כל המסרים שאתם רוצים, וזה נראה טוב, התמונה איכותית. לא בהכרח חייבים לקנות ציוד, למרות שהציוד יכול לעלות אתכם שלב אחד למעלה ואתם יכולים להשתדרג ברמה גבוהה. לכל מי שרק מתחיל והוא רוצה באמת להשתמש בטלפון, חשוב מאוד חברים שתצלמו את הוולוג שלכם ככה, את כל התוכן שאתם מעבירים ככה, ופשוט אתם צריכים לדאוג לכך שיש לכם מספיק מקום, כי אתם יודעים, חומרים של וידאו הם שוקלים יותר מדי, לפעמים הם מוגזמים, תלוי אם אתם עוצרים את הרקורד או ממשיכים אותו. שימו לב לנקודה הזאת, כי זה ממש מבאס אם פתאום תתחילו לצלם איזה משהו ואז נגמר לכם המקום בתוך הטלפון ואתם לא יכולים להמשיך לצלם, ואז אתם צריכים לברור מה למחוק, מה לא למחוק, מלא בולשיט שלא בא לכם להתעסק בו, אני מבטיח לכם. במידה ואתם מצלמים סרטון שלם דרך הטלפון ואתם לא רוצים לערוך אותו ולא לעשות לו קאטים ולא שום דבר, כל כך כל כך כל כך פשוט להעלות את הסרטון הזה גם ביוטיוב דרך הטלפון, לא בעיה בכלל. אתם פשוט נכנסים לתוך היוטיוב ויש לכם בצד ימין למעלה, אני לא יודע אם אתם תראו את זה עכשיו, בצד ימין למעלה, אופה, הנה יש את הפלוס הזה, נכון? ראיתם את הפלוס שלחצתי עליו? כמו בתוך היוטיוב הרגיל שלכם, ויש פה סרטון, אתם בוחרים סרטון, אפשר גישה, כן זה בסדר, כן זה בסדר, הוא מבקש מכם גישות למיקרופון, לסאונד, ואתם לוחצים על הסרטון שצילמתם לאחרונה, ויכולים להעלות אותו כבר עכשיו דרך הטלפון ישירות, בלי להתברבר עם יותר מדי תוכנות עריכה, ועם העברת קבצים למחשב פתאום ודברים כאלה. הכל אפשרי והכל פשוט. זה הזמן שלכם פשוט לצאת החוצה ולהתחיל לצלם אתכם. אתם יכולים לעשות גם איזה ספיץ' קטן ולהציג את עצמכם ביוטיוב ולהעלות את זה כסרטון ראשון. אתם יכולים לשתף את הקהל שלכם שעכשיו התחלתם לעשות יוטיוב וזה הסרטון הראשון שלכם ואתם מציגים את עצמכם. זה יכול להיות סרטון ממש מדהים להתחלה. וצאו לדרך חברים, פשוט תעשו את זה. אם אתם עם הפלאפון כבר עכשיו, תדאגו לעלות סרטון. תדאגו לעלות סרטון. אל תדאגו מזה, אף אחד לא יצא עליכם, אף אחד לא יגיד לכם דברים רעים. ואם כן, אתם יודעים, פשוט לא להתייחס לזה. זה הכל.